דבר רק חזק אפילו. אני עובד במשרד הביטחון כבר מ-92 בתור יועץ, ובהתמחות שלי בעיקר סביב פיתוח מוצרים, אבל בסדרות גדולות מדי, ולצערי עברתי תאונת אופנוע לפני שנתיים. כשהייתי בית לוינשטיין מוצא את עצמי כל פעם מחפש, במיוחד אחרי שירדתי מהכיסא גלגלים, אז חיפשתי תמיד על מה לדרוך, והחלום היה חלוקי נחל. אז וככה עם השנים, זה שהשתקמתי והשתחררתי, החלטתי אולי לעשות משהו סוג של תרומה לבית לוינשטיין. יצאתי שם מאוד מרוצה מהצוות, וממש הלתרתי כל מיני פתרונות תחושתיים. פגשתי את ג'סטין, לא יודע אם מכיר, וביחד איתה ניסינו, וגליה, גם כן גליה איתה, וניסינו לראות איך להנגיש את זה. בהתחלה התחלתי עם עיגולים, ואז הגענו מסקנה שאולי צריך שביל, וצריך שיהיו כמה טקסטורות, אז אולי שיהיה איזשהו חיבור ביניהם, ומכאן נולד המוצר. כמובן עשיתי את זה ברמת נגרות, כי הייתי פעם נגר, אז עשיתי את זה לפחות, כי זה מה שנקרא פעם יחידה אחת בכל דבר. ויחד עם הטיפולים הבנתי שהתפרצתי פה לאיזושהי דלת פתוחה, גם בעידוד של בית לוינשטיין, אחרי שראיתי שאחרי 3 חודשים שזה היה שם בטיפולים, הבנו כמה זה מוצר נדרש. אני חייב להגיד שכל הטקסטורות פה הם דברים שפחות או יותר דמיינתי, נכנסתי למקסטוק, לקחתי כמה דברים ולאט לאט בניתי את זה. מישהי אמרה משהו מאוד יפה, אמרה אני לא המצאתי את הטקסטורות כמו שפשוט הנגשתי אותם בצורה הזו. הרעיון הוא שהחיבור, קודם כל פה כולכם מכירים, מה שפה משחק זה העניין שבעצם אפשר לחבר בין החלקים, ואז אפשר גם להזיז אם צריך. כמו שאתם רואים, יש פה חבלים, ואולי הכי, אלה החלקי נחל, וכמובן שאפשר גם לעבור דרך, זאת אומרת, עם קביים או עם כל העגלונים שיש, גם עם איך זה נקרא? סטפר? תרפי מאסטר, עם כל האלה, עם הריתמות שמחזיקות מהתיקה. שאפשר ממש לבסט את הלחץ של הרגל על המוצר. במקבילים. אז תראה לנו רגע את כל הטקסטורות. אחרי זה אתה משלם לי על סרטון תדמית, שיהיה לך ברור. פה דווקא הלכתי על משהו קצת פחות תחושתי, זה שיפועים, שיפוע שיהיה... זה לגמרי תחושתי, כי התחושה של איפה הקרסול נמצאת היא נורא משמעותית. אבל זה נראה לי גם סוג של אורתופדי. לא. בעצם זה להפעיל את ה... כן. אני באתי משם, אבל בסדר. כמו שאתם רואים, פה יש שיפוע אחד כזה. דרך אגב, תוך כדי הטיפולים הבנתי שאפשר להפוך את זה, ואז להפוך את זה לשיווי משקל. במקבילים. זה ה-obvious מה שנקרא, זה שסינתטי ארוך וקצר, וזה דווקא אחד המאתגרים יותר. מזכיר את הדגמים הארכיטקטוניים שהיו פעם. זה פלציב כזה שם? זה כאילו נדרך? זה נמח? זה פלציב שכן, חתוכות, כל אחד במידה אחרת. גם זה כמובן פלציב שפשוט ניסרתי אותו לאורך וקיבלתי את החתכים האלה. וראיתי שיש לך גם חתיכות קטנות. מה הם? איפה הם? אז החתיכות הקטנות דווקא הבאתי להראות להדס על הדרך. אולי נשמע מה היא אומרת עליהם. היא אומרת שזה טוב, הכל טוב. זה טוב כי זה לידיים.
פה המעגל הזה הוא בעיקר. המפגש הראשון שהיה לי עם ג'סטין בבית לוינשטיין, והבאתי ממש אולי 20 דוגמאות כאלה, ופשוט מתוכם היא בחרה. זה שטיח שאולי כולכם מכירים, אבל אולי הדס תגיד לי מה הערך שלו. את יכולה גם כאילו על כף רגל. כמו ברזלית. נכון, בדיוק. פה זה פשוט צינורות שעטופים בפלצים. זה כמובן עשיתי בשביל להניח את הכף רגל. זה בכלל... זה פוטיפורים. זה בומבוניירה. לא, מסתבר שאיפה שעושים יציקות בטון כבדות ועדיין רוצים שמים יחלחלו מתחת, כן, כמו אף אחד. מסכים בעצם, העץ מדמה את הבטון ואז המים יכולים לעבור פה, וזה גם כן, יש את זה בכמה טקסטורות. יש גם את הנקבה של זה, שזה גם כן... תחושה אחרת. פה יותר הלכתי באמת על להרגיש סוג של מגע. יכול להיות שדווקא תחושה של עץ זה דבר טוב, אבל יכול להיות שגם אפשר גם לעטוף אותה זה לידיים? הסוגים של הצלילה. זה גם כף רגל אפשר כף רגל לשים על זה, בתור כן. דוגמה קטנה. אבל בהכל אפשר להשתמש גם ליד. ופה נגיד כשיש פה את החבל הזה, אז כמובן שיש גם רווחים שונים. ופה, וזה רק, כמו שאתם מבינים, זה מוצר שהוא לא תעשייתי, זה מוצר של one-off, אז אני מנסה איכשהו לטייס את זה. זה דוגמה של הדפסה, כמו שרואים את החיבור פה, בעצם זה הקולב, וזה רק מודפס בינתיים, כמובן שזה מדמה. וחוץ מבית לוינשטיין זה נמצא כבר בעוד מקום? לא. היום ממש לקחתי את זה פיזית לקחת על הבית מחדש שם, 3 חודשים, וכמו שאני מבין, זה די מרוצים מזה. הם עודדו אותי ללכת לכנס לפני 1.5 חודשים, משם